אנחנו בדף ווב עמוד א'. מה ששאלת במשנה. אנחנו בערך 10 שורות מלמעלה היא באה אלוהו. שלושה ימים. במשנה למדנו ששלושה ימים לפני עדיהם אסור במשא ומתן להלוות, להשאיל, לשאול, להשאיל. שואלת הגמרא, האם השלושה ימים האלה הן ועדיהם, זאת אומרת זה שלושה ימים כולל היום עד, או הדיל מהן בלא עדיהם, זה שלושה ימים חוץ מהיום עצמו של החג שלהם. דף ו' עמוד א'. הכוונה יומיים או שלושה ימים? כן, האם יומיים לפני, שזה הכוונה היא שלושה ימים ביחד עם החג או אחרי. תושמע, במשנה לקמן כתוב שרבי שמואל חולק על תנא קמא ואומר ששלושה ימים לפניהם ושלושה ימים לאחריהם אסור. עכשיו לכאורה לפניהם ולאחריהם זה אותו הדבר, אז אם זה כולל אז הוא כולל את זה פעמיים. אז לא, זה שבע אין לי בעיה, אבל הוא אומר שלושה ימים לפניהם ושלושה ימים אחריהם, אם זה כלול בפנים, הפוך, זה 5 אם זה כלול בפנים, אבל הוא חוזר על אותו יום פעמיים. לא, זה אלא בהכרח שזה 7 ימים, ואז בעצם הלפני ואחרי זה לא לפני, זה לא כולל, אלא זה בנוסף, כן? איסל כדאי תוכן ועדיהם, רבי שמואל יום עדיהם, חושב לו מקורא וחושב לו בסוף. רבי שמואל סופר את זה גם בהתחלה וגם בסוף. עונה הגמרא, עידי דתנא שלושה לפניהם, תנא נמי שלושה לאחריהם. בגלל נכון, אין אוכנה מאחריהם, זה רק 2. אולי, כן. לא. כן, אולי זה רק יומיים, אבל בגלל שהשתמשנו כבר בשלושה לפניהם, אז כבר אמרנו את המילה שלושה, אבל באמת זה שלושה, באמת זה רק עוד 2 ימים, כן. שואלת הגמרא, תושמע, דאמר רב תחליפי ברב דימי אומר שמואל, יום ראשון, ישנם עובדי כוכבים שאצלם יום ראשון זה יום עד. לא הסנדייס שלנו, אלא היו כאלה שכל יום ראשון היו חוגגים לשמש. סנדיי, טוב, אבל היום, אוקיי, טוב, נכון, טוב, לשמש, טוב, אז לדברי רבי שמואל לא ילמוסו, אם ביום ראשון זה יום עידם, אז לפי רבי שמואל אף פעם אסור להתעסק איתם, כי 3 ימים לפני זה רביעי חמישי, זה חמישי שישי שבת, ו3 ימים אחרי זה שני שלישי רביעי, וכמובן היום עד עצמו. אז לפי רבי שמואל לעולם אסור להתעסק עם אותם עובדי כוכבים או שעובדים ביום ראשון, שיום ראשון זה יום עידם. או ואיסל כדאי תוכן ועדיין, אם אתה רוצה להגיד שכשאומרים 3 ימים זה כולל גם את השבת עצמה, את החג עצמו, הייתי 4 ו5 דשארי, הרי ביום רביעי וביום חמישי כן אפשר לסחור איתם, כי זה אומר רק שישי שבת ושני שלישי, אבל רביעי חמישי כן. עונה הגמרא ליבד רבי שמואל לא יקום מבעי לי באמת אין אוכנה מלפי רבי שמואל דהן ולא לידיין. זה ודאי שרבי שמואל סובר ש3 ימים קודם הכוונה היא 3 ימים בנוסף ליום העד. לא, כולל היום העד. בנוסף ליום העד. ו3 ימים אחרי הכוונה היא 3 בנוסף ליום העד, ואין אוכנה מלפי רבי שמואל לפי מי הגויים שיש להם עד ביום ראשון, לפי מה שרב תחליפי אמר, אי אפשר בכלל לעשות איתם עסקים. לא יודע, כי תלוי מה אסור ומה מותר, לא הכל טוב. אלא קיקה מבעלי אליבא דרבנן מאי, לפי חכמים שאוסרים רק לפני, האם הם מתכוונים 3 פלוס 1 או שהכוונה 3 כולל 1. טוב. או הפוך, כן, שמואל מחמיר, אולי הוא מחמיר עד הסוף, כן, טוב. למה הסקנו שככה סובר רבי שמואל? כי יש מישהו שאומר בשמו שלעולם אסור, סימן שזה 3 לפני 3 אחרי ו1 באמצע, כן.
לפי ההבנה שלו. כן, לפי רב תחליפי, מי אמר את זה? יכולים להבין את רבי זה אומר רב תחליפי ברב דימי אומר שמואל. כן, הוא הבין בדברי רבי שמואל ודאי ככה, כן. אבל זה לא רק זה, זה יושב גם על הקושייה לפני, שאמרנו שלפני ואחרי, זה די דוחה, כלומר, שלפני זה ככה ואחרי הוא השתמש באותה מילה בזה, זה גם... הגמרא ענתה את זה, נכון, אבל זה דחוק, אז אם אפשר כבר להגיד משהו אחר או משהו אחר. טוב, טויסס שואל שאלה שהיא שאלה מאוד, אני חושב שהיא מאוד חשבונאית יפה והוא נשאר קשה. טויסס אומר, הרי אם 3 ימים הכוונה ל... מה? רבון, עכשיו הגמרא אומרת שהשאלה היא לפי רבון. שואל טויסס שאם הכוונה היא ש3 ימים הכוונה היא 3 ימים ואותו היום, אז שיהיה כתוב 2 ימים. נכון. מה תשאל אותי אז אולי 2 ימים, האם 2 ימים זה כלול או לא כלול? שם לא יהיה לך שאלה, כי אז אם זה רק, אם 2 ימים זה כולל, אז ודאי שהמשנה הייתה אומרת יום אחד, ואם כתוב יום אחד לפני, זה ודאי לא יכול להיות שזה כולל את היום עד. אז שואל טויסס, בעצם מזה שהמשנה כותבת 3 ימים ולא 2 ימים, סימן ש3 ימים הכוונה היא ללפני ולא כולל, כי אם זה היה כולל היינו כותבים 2, ועל 2 לא היינו יכולים להסתפק, כי שם היינו אומרים שהמשנה הייתה כותבת 1, ובוודאות 1 זה לפני. ככה אני מבין את הטויסס נראה לי, אבל זה חשבון מאוד, כן. אלא שמע מנוהם ולא ידיין, שמע מנו תימלי, אמי לא יקרומה, זה הטויסס שם. כן, דהיסל כדאי תוכן וידיהם לפני 2, וכי תימי הקט בכלל, פשיט את זה, כן. יום אחד קל, להביא וצריך עיון. תוספות דיום מסחיל אלא שמע מינה. אומר רבי נטו שמע, במסע הגמרא לפשוט מאוד מקום. כתוב עוד משנה לקמן בדף ח' ואילו הן עדיהן של עובדי כוכבים. לרומיים היו ימי חג שלהם היו כדי להלן. קלנדה, מה? קלנדר, יכול להיות. מה? קלנדה? יש קלנדיה, זה מחסום קלנדיה. טוב, סטרנורה או סטרוניה, סטרנורה וקרטיסים. כן, אנחנו נראה את שלושתם, אנחנו נראה עוד 2-3, נראה את זה שם קצת יותר, הגמרא תסביר קצת יותר עליהם, אבל זה ימים שקשורים. קלנדה זה ראש השנה הרומי, ראש השנה. זה תחילת השנה. ראש השנה, קובעים את זה 8 ימים. היום הראשון. זה עוד שנייה רגע. יומיים אחרי התקופה. 8 ימים אחרי התקופה. מה? לא, 8 ימים מתחילים יומיים אחרי התקופה. כתוב פה עוד 8 ימים. ואומר רב חנין ברובד, קלנדה 8 ימים אחר התקופה. תשמע. אותם 8 ימים, איך 8 ימים, תשמע. אתה מתחיל מהתקופה. יומיים אחר כך מתחיל את החג הקולנדס, 8 ימים. תשמע, התקופה זה 22, 23, תלוי מי זה, 26 אולי, כן. 25, פחות או יותר זה תחילת חג הקולנדס, זה מסתיים בראש השנה הלועזי. כלומר, אותם 8 ימים של חג הקומאים, זה תורגם בנצרות מהיום המולד עד יום ה... כן, טוב, אז מה זה 8 ימים אחר התקופה? אותם 8 ימים. 8 ימים שמתחיל יומיים אחרי. יומיים אחרי, טוב, טויסס אומר שיש פער ביניהם של יומיים, אבל זה הכוונה. טוב. זה מתחיל יומיים אחרי התקופה. ככה נגיד אחר כך, לא ידעו טוב, נראה. עד אחרי התקופה. נכיר שזה... טוב, סטרנורה זה 8 ימים וזה לפני התקופה. יש בזה כמה, זה תלוי לפי מי, זה תלוי מאוד לפי במחלוקת של לפי מי אנחנו הולכים, לפי יש את התקופה האסטרונומית עצמה, יש המון, יש בגמרא, מה שאנחנו מתייחסים. סתם, היום הכי קצר בשנה אתה מדבר. הרומאים התייחסו לזה, הם ידעו מה זה התקופה. אז יש, טוב, אנחנו נראה את זה שם, יש בגמרא לקמה, אני חושב שבעצם זה הכל מבוסס על אדום הראשון, בעצם שהוא ראה שהירח גדל.
ל-23 או 22. יומיים אחר כך זה מתחיל הקלנדר, 8 ימים חגגו, טוב, ראש השנה הלועזי. טוב, אז מה זה החג לפני? יש אומרים, זה לא לפני, זה תחילת התקופת טבת. תחילת כנית, זה בערך תקופת משלי. מה זה, הסטרנור הזה? כן. אני חשבתי שזה ברצף, כמעט אחד. לא, זה לא ברצף. טוב. כרטיסים יכול להיות קריסמס כזה. וטויסס אומר שבין החגים האלה היה רק יומיים הבדל. כן, אבל זה, אני מדבר על היסטוריה. טוב. טוב. 8 ימים לפני תקופה. וסימנך, מה הסימן לזכור? הרי המשנה אומרת לנו את זה הפוך, היא קודם מביאה את החג שהוא בעצם היותר מאוחר. החג של קלנדה הוא אחרי הסטרנורה. איך נזכור שהמשנה הפכה ביניהם? אחור וקדם צרטני, קודם כתוב את האחור ואז את הקדם, את הקודם. כן. מה זה קראת? קרצים? קרצמך. קרצמך, כן? לא בדיוק. טוב, לא יודע. זה דומה. לא יודע. ואיסל כדאי תוכן וידיהם. אם אנחנו אומרים שכל הנוצרים זה מושפע ממה שהיה קודם, זה היה חג שקראו לו קרצים. שלטון ובעלות, השגת מעמד עליון, אבל הגמור זה אנחנו, זה לא... טוב, בכל מקרה אנחנו אבל אומרים דבר כזה, החגים האלה, שני החגים האלה הם חגים של 8 ימים. עכשיו אם כאשר המשנה אומרת 3 ימים היא כוללת את החג, דהיינו יומיים לפני, אז היה צריך לכתוב 10 ימים. מזה שכתוב 3 ימים קודם, סימן שאת החג עצמו אנחנו לא סופרים. ואיסל כדאי תוכן וידיהן 10 אוהבו, יש 10 ימים, אלא בהכרח שהעד עצמו לא כלול. הגמור התנא כולי קלנדה חד יום מאוחושיב לי. את החגים האלה התנא מגדיר כיום אחד. אם אני אומר שהוא כולל לפי 3 ימים, הכוונה יומיים והחג עצמו, יום מהריכטה, מה שנקרא, כן? לא, כל נקבץ, כמובן. כן, אוקיי, אולי היום הראשון. ועוד 8 ימים, ועוד יומיים. אז אחרי זה. אתה אומר חד יום, אז זה לא שהוא החשיב את כל החג ליום אחד, אלא את היום הראשון. לא, מעניין. אני שומע, זה פשט יותר הגיוני, אבל... כן. פה בסימנטום כתוב שהאסטרלגיה לפני תקופת טבת. כן, תחילת קודם, לכן החור תקופת טבת, זה מה שאמרתי. זה לא, כן, זה לפני כן. 17 ל-25. כן, לפני תקופת... תקופת טבת זה הווינטר סולסטיס. נכון. לא לפני הסיום של התקופה, אלא לפני התקופה. 8 ימים לפני ה-21 לספטמבר, ו8 ימים אחרי ה-21. לא, אתה מדבר על 21 בספטמבר. לא ספטמבר, אחרי ספטמבר וגם דצמבר, לא, גם וגם, כלומר זה הסטרניה וזה הלפני, הוא אומר שהלפני זה לפני, אני לא יודע מאיפה מביא את זה, אבל... זה ספטמבר, כן, אבל... הווינטר סולסטיס זה הדצמבר, אבל אני אומר ושניהם מקיפים את תקופת טבת, תקופת טבת זה בין זה לזה בעצם. כלומר, מה שאנחנו קוראים תקופת טבת, כל 3 חודשים... תקופת טבת זה מתחיל... לא, אני מדבר על יום תקופת טבת. אנחנו נראה אולי יותר בדף ח', שם משמע קצת, אני מנסה לעשות את החשבון, כי שם משמע שזה מגיע מהאדם הראשון. היה משהו שהוא ראה שנהיה חושך, והוא נבהל, ואז הוא ראה שנהיה אור, ואז... אבל השאלה היא אם גם החג הקודם מתי. כן, טוב. אנחנו לא הולכים לחגוג את החגים האלה, אפשר להיות... אבל מטייסס משמע ודאי שהם היו צמודים אחד לשני. טוב. שהיה חג שחגגו הרומאים בין ה-17 ל-25 לדצמבר. כן, ככה משהו. כן.
זה החג ההיסטורי, זה מה שאומר. בדצמבר. דצמבר. הוא לא אומר כמוך. פה משמע גם בשינם טוב, שיש יום תקופת טייבס. יום תקופת טייבס זה בסביבות 21-22 בדצמבר. נכון, ואז 8 ימים קודם. יש לנדיה 8 ימים אחרי זה, ויש סטריה שזה 8 ימים לפני זה. זה חופף קצת, לא? לא, הם לא חופפים, יש ביניהם פער, אותו אומר שיש יומיים ביניהם. זה לא, 17 דצמבר. יכול להיות שהתחילו את הקלנדה כמה ימים אחר כך. לא, היה להם מסיבות של 18 יום. טוב. טוב. אבל אם היה אסור 3 ימים לפני, עומר רבשי. להתחבר. מה, אז לכן אתה אומר שיש ביניהם יומיים, אני יודע. מישהו אמר, אבל לא כל כך מבין מה... כן. עומר רבשי, תושמע. לפני ידיהם שלא ידי כחובים 3 ימים. כתוב במשנה שלפני ידיהם 3 ימים, ואיסל כדאי תוכן וידיהם, ליסני ידיהם שלא ידי כחובים 3 יומים. למה כתוב לפני? שיהיה כתוב ידיהם של ידי כוכבים, האיסור הוא 3 ימים לעשות מסחר. וכי תימא ידי תונה לפני ידיהם למיעוט לאחר ידיהם, שלא תגיד, נגיד אולי זה יום לפני ויום אחרי והיום עד עצמו, אז יכולנו להוסיף ליסני דם של ידי כוכבים 3 ימים, שזה מתחיל בלפניהם, אבל סך הכל זה 3 ימים, אלא שמע מינה הן ולא ידיהן, שמע מינה, באמת הגמרא מבינה ומסיקה ש3 ימים זה בנוסף ליום עד. גם לפי חכמים, לא? גם לפי חכמים. היא באה אלוהו, דנה הגמרא עכשיו למה אסור למכור ולשאת ולתת עם הגוי סמוך לעדו. משום ארבוכה, רש"י מסביר ככה, האם זה בגלל שהוא העובד כוכבים מרוצה מהביזנס שהוא עשה, ואז הוא יודע לעבודת כוכבים שלו, או לפני או ביום העדו עצמו, וכתוב ושם אלוהים אחרים לא יישמע על פיך. לא תגרום שזה יישמע. אתה בעצם גורם ששם אלוהים יישמע על ידי שעשית איזשהו מעשה. זה הבעיה, כי היום יש לך בחוק העברה, יש לך עובד... אני לא יודע אם יש בכלל היום עבודה זרה, מישהו שמודה לאלוהי העבודה זרה על זה שהוא קיבל משהו. תכף הגמרא תגיד שהכל לא קיים. יש בעיטה למודעה. זה יותר חמור מלפני עבר. זה לא שאתה גורם לו, זה איסור שלך בעצמך. זה איסור בעצמך, נכון מאוד, נכון. אוי דילמה, כן? אוי דילמה משום ולפני עבר לא עשיתם מכשול, ואז צריך לומר, מה? זה לא, כן, זה שמישהו אומר על פיך זה האיסור עצמו, או אוי דילמה משום ולפני עבר לא תיתן מכשול, שיש איסור שלפני עבר אסור להכשיל את הגוי, ועל ידי זה שהוא קונה את הבהמה הזאת הוא ישתמש בה בחגה שלהם. אבל לפי זה, זה דווקא במחירה של משהו שיכול להשתמש בו להקריב. זה המחלוקת, אם זה משום ארבוך. כי מי אמר שלגוי אסור להיות מויד? לא בטוח שאסור לו. הוא יכול לקנות את זה במקום אחר ממישהו אחר. זה שאלה, רגע, זה לא יודע, אולי כן, אולי לא. אולי כן, אולי לא. רגע, נראה עוד מעט. אבל כרגע הגמרא דנה, נראה עוד מעט. הגמרא עוד רגע. למה היא נפקא מינה? מה זה, למה היא נפקא מינה? ולכאורה השאלה הזאת היא מאוד קשה, לפי הפירוש של רש"י לומד, מה זאת אומרת למה היא נפקא מינה? נפקא מינה הוא האם רק בהמות אסור למכור לו, או כל דבר אסור למכור לו. זה מה שהגמרא אומרת. אבל מה השאלה בכלל? לא, הגמרא לא עונה את זה, מה פתאום? לא, הגמרא מתייחסת... מה זה משנה מזה או מזה? אסור וזהו. לא, האם מותר למכור לו משהו שהוא לא יכול להקריב? לא, זה לא מה שהגמרא מתרצת. לא, הגמרא אומרת הגמרא למה נפקא מינה, איס לבהמו לדידי, אם יש לו בהמה שלו שהוא יכול כבר להקריב, אלא אם כן תגיד שאסור לגוי להודות. מה? אם אסור לגוי להודות? לא, גם לא, זה לפני עיוור. יש מחלוקת לשאולים, האם השאלה היא שזה ארבוכה זה בנוסף ללפני עיוור? או שזה או. יכול להיות שהארבוכה זה בנוסף ללפני עיוור. לפני עיוור ודאי יש. השאלה אם יש גם איסור של ארבוכה או לא. אבל אם יש ודאי לפני עיוור בדבר שהוא לא מקריב, כן, השאלה אם יש גם ארבוכה. זה אומר שאסור לו להודות. לגוי. כן, אני אומר, על הצד שזה ההודעה, כן, נכון. אם ההודעה יהיה בעיה, לא בהקרבה. כן, אז אם כן אין אף... יכול להיות, נכון. אל תגיד שזה רק בהמות. אז זה מה נפקא מינה?
מה? זה מה שהגמרא שואלת. אני אומר, לפי זה כן, נכון, אפשר לומר. אם זה שני האיסורים, אז כן, נכון. למאי נפקא מינה? דאיסלה בהמה לא דידי, אם יש לגוי בהמה של עצמו, היא אמרת משום מרווחה, או כמו מרווח לי, הרי הוא מבסוט, זה לא משנה, זה לא עניין שהוא הולך להקריב את הבהמה הזאת, אבל היא אמרת משום לפני ולא יסיתן מכשול, או איסלה לגדי, יש לו את הבהמה שלו, וברגע שיש לו את הבהמה שלו, לא אומרים לפני עיוור. אמרת התוספות הראשון שבזמננו עושים מסומן. זה בדף ב', כן. אז תוספות בכלל משם, בגלל זה תוספות חולק בכלל על רש"י כאן, והוא אומר מהסוגיה פה שכל המשא ומתן של המשנה בכלל מדבר רק על מכירת בהמה, והשאלה אם במכירת בהמה האיסור זה ערבוך או לפני עיוור, ולפי זה נפקים באמת השאלה מה נפקים הנה. כן. מה? זה השאלה אם יש לפני עיוור. לא, אז אם זה לא משהו שהולך להקריב אין לו חינם. נרות היום, זו שאלה גדולה של נרות, מי דיבר פה על זה? אם מותר לגור נרות? במזרח הרחוק מקריבים... כן, לא, אבל למה יצא בסוף? במזרח הרחוק מקריבים פירות. נכון. טוב. וכי איסלי לא יעובר, כאשר יש לגוי אצל עצמו לא עוברים, משום ולפני ולא יסיתן מכשול, ואותניה, הרי כתוב מניין שלא יושיט אדם כוס של יין לנזיר. לא מביאים לנזיר כוס של יין אם הוא מבקש שיעבירו לו את זה, ועבר מן החי לבני נוח, אסור גם להביא לבן נוח עבר מן החי, שאסור להם לאכול עבר מן החי, תלמוד לומר, ולפני עיוור לא יסיתן מכשול. ואוכל, דכי לא יאבין אין לי שק לאיו, הרי בן נוח יכול לקחת לבד, ואותו דבר הנזיר לכאורה, וכאובר משום לפני עיוור לא יסיתן מכשול. עונה הגמרא, אוכל במה יסקינן, דקוה בתרי עברי נערי, מדובר באמת שהם לא יכולים בלי זה. די כנאמה, דקוטונה לא יושיט, ולא יקטונה לא ייתן, שמע מינו, אז אין לו חינמי, אם יש לו בהמה אחרת, אין לפני עיוור. פה יש באמת דיון גדול, האם לפני עיוור, מה קורה אם הוא יכול לקנות? אם הגוי יכול לקנות אצל גוי אחר את הבהמה, האם היהודי יכול למכור לו או לא? והשאלה הנוספת היא מה קורה אם יש יהודי אחר שיש לו? מה, בסוגיה של... אין מסייע, רק לפני... וזה תוספות אומר פה שיש כן מסייע מדי רבנן, גם אם אין איסור, יש מסייע. השאלה אם גם יש דבר כזה בכלל מסייע בגוי. חנות תכשיטים, מותר לו למכור צלבים ודברים כאלה. שאלה, אני בזמנו ראיתי שמישהו ראה לי דווקא שהוא בדק את זה שמותר לו, כי הוא אמר שזה לא היה תכשיטים אלא מעץ, ונאמר לו שזה לא עבודה זרה, אבל כשהוא שאל את השאלה אמרו לו מבחינה הלכה אולי זה, אבל זה גועל נפש, מה אתה בכלל, זה משהו כזה, כאילו... מי שיש לו מזכרות ותכשיטים בעיר העתיקה, והוא לא מוכר את זה, אז... למה בניו יורק, הביזנס הכי גדול בחגים של המצרים, מה, למכור כל מיני דברים? מה, תכשיטים? לא, גם תכשיטים. כל הסלים הם של תכשיטי זהב מכת אחת. השאלה היא צלבים לא, צלבים או לא צלבים? לא, אם זה לא צלבים אז מה הבעיה? אז לפי תוספות ודאי שאין שום בעיה. תוספות בדף ב' אומר שהיום הכל מותר. תוספות אומר מה? שאין אפילו לא מדי רבנן. זה הפוך. כן, תוספות פה למעשה זה, בייגר אומר שזה לא תוספות. בתחילת המסכת בגיליין הראשון הוא אומר שזה תוספות רבנו פרץ. כל התוספות במסכת. במסכת, כן, כן. ככה הוא אומר בשם מוילם אני חושב. אז יש איזה שק טוב מובן שמתרץ, שאם הוא יהודי חרדי שווה יותר במצווה יש מסייע, אבל הוא בכלל לא חילוני. למומר אין מסייע. עליתהו לראשו ו... טוב? כן. טוב. השאלה הגדולה שיש גם זה אם יש לפני עיוור על עבירה של בן אדם עצמו, אין לו בעיה עליה. יש פה משמע לכאורה בנוזיר משמע שכן יש, למרות שיש ראשונים שאומרים שלא. זאת אומרת, האם אדם יכול למשל, האם יש לפני עיוור למישהו להכשיל כהן ולהתאמות למת? שהוא לא אסור לו. פה זה שאלה הפוכה בגלל... אבל פה משמע שכן, כי מדובר פה על להושיט כוס יין לנוזיר, אז לכאורה זה ראיה שכן יש לפני עיוור גם במקרה כזה, כי הרי אדם עצמו אין לו איסור. מה אם הפוך? מה אם כשלך יש איסור ולשני אין איסור? כמו נצרות אין איסור לגוי. מה הבעיה? מה הבעיה? מה?
זה מאוד נוגע, אני איך נסיעה אני בוחר חולית לחילוני שנסיעה בשבס או עד שהוא כתב בשבס. זה רק מסייע. לא, כי יכול לקנות גם אצל מישהו אחר וגם... זה גם... זה מסייע, הוא חילוני, לא מעוניין לשמור שבס. זה, אני זוכר בכרטיסי טיסה, הם היו אנשים רוצים להזמין כרטיס טיסה לטוס בשבת. כן. מה היית עושה? מה היית עושה? אז אני לא התעסקתי עם כרטיסי טיסות, אני התעסקתי, היה בעיה הרבה יותר גדולה מזה, אנשים שבאו לארץ ורצו טיולים בארץ בשבת, ועם זה כי אין דרך לצאת מזה, זה לא, אין משהו שהוא הגיוני, כי בסוף נותני שירות פה הם יהודים, וזה להרוויח כסף מחילול שבת, יש עוד בעיות אחרות, אבל לטוס, לפחות הסוכנים שאני הכרתי, קיבלו הוראה שאין בעיה, אם מישהו מתעקש, אומר אני רוצה לטוס בשבת, זהו, מה? אחד הבניינים הכי יפים בירושלים, שמה? מחיר ראשי. כן. זה בניין כזה יפה. נכון. איך הם הציבו כזה דבר. מה, אתה אומר זה... טוב? טוב. די כנם דקטון, זה טוב. תיבא אלוהו. נשא ונתן מי. מה קורה אם הוא הלך וכבר נשא ונתן לפני ידיהם? האם מותר או אסור ליהנות מהכסף שהוא עשה בעסקה? רבי יוחנן אומר נשא ונתן אסור. יש לוקיש אמר נשא ונתן מותר. דרך אגב, לא, זה כן חשוב לציין, מקודם כבר דיברנו על הלכות שהרמב"ם לא אומר בשום מקום את ההגבלה של שני צדדים של הנהר. זאת אומרת שמהרמב"ם משמע שגם בלי זה יש לפני עיוור, כן. לכאורה, ולפי הרמב"ם זה קשה הסוגיה. היא באה אלו נשא ונתן מי, רבי יוחנן נשא ונתן אסור, ריש לוקיש אמר נשא ונתן מותר. אייסווי רבי יוחנן לריש לוקיש. כתוב בברייתא ידיהם שלא ידי כחובים, נשא ונתן אסורים. מה אליו? לפני ידיהם. לכאורה הכוונה היא כל הימים שאסורים מחמת ידיהם. לא, ידיהם דווקא. אם זה ביום של העד עצמו, אז גם ריש לוקיש מודה שאסור בהנועה. אבל לפני אין ראיה. אי כדאמרי אייסווי רבי שמעון לוקיש לרבי יוחנן. ואחרי גם. כן. אי כדאמרי אייסווי רבי שמעון לוקיש לרבי יוחנן ידיהם שלא ידי כחובים. אז רגע, אז ידיהם ממש כולם מסכימים שזה אסור? לפי זה כן. אי כדאמרי אייסווי רבי שמעון לוקיש לרבי יוחנן ידיהם שלא ידי כחובים. נשא ונתן אסור. משמע ידיהם אין, לפני ידיהם לא. נגמור את העידה ועידה ידיהם קורא לה. שתיהם הוא קורא ידיהם, גם לפני וגם לעצמו. טוב, כן. תניא כבסדר ריש לוקיש, כשאמרו אסור לשאת ולתת עמהם, לא אסרו אלא בדבר המתקיים, דווקא דבר שיחזיק לו מעמד עד ליום עידו, אבל בדבר שאינו מתקיים, ירקות או משהו שלא מחזיק מעמד עד ליום העד, לא, אז אין איסור למכור. ואפילו בדבר המתקיים, אם כבר הוא עבר ונשא ונתן, אז מותר. אז הנה ברייתא מפורשת שכמו ריש לוקיש. זה יכול להיות אפילו ביום העד עצמו. מה? לא כתוב פה על יום העד עצמו, כתוב פה על לפני. כתוב על לפני. לא כתוב. טוב. תוספות אומר שההלכה היא כרבי יוחנן. הרמב"ם אומר שההלכה היא כריש לוקיש, למרות שיש פה ברייתא שהיא כמו ריש לוקיש. מה? כן? טוב. שלום כרבי יוחנן. שלום לא, לפי הרמב"ם הלכה כרבי יוחנן. זה כלל. מה? כן, זה השאלה, חוץ משלושה מקומות, אז השאלה הגדולה שנשאלת לפי תוספות. תוספות אומר, ואי אפשר לומר בגלל שפה אולי יש ברייתא ואז לא צריך להביא לשם, כי אחד המקרים שם גם כן יש. טוב. גם גמרא מסתיימת. טוב. ההוא מנועה דשודר לי דינורי קיסר נועה, סליחה, תניא רב צבי דר ישי. הרמב"ם פוסק שאסור. הרמב"ם פוסק שאסור להשתמש, שאסור, כן, לא, שאסור, כן. כריש לוקיש, כרבי יוחנן. ריש לוקיש אומר שמותר, והברייתא אומרת כמו ריש לוקיש, אם הוא עבר ועשה מותר. הרמב"ם אומר שאסור. הפוך, ההלכה לא, לפי הרמב"ם מותר, סליחה. הרמב"ם כמו ריש לוקיש שמותר. א', נשא ונתן מותר, אומר הרמב"ם. אז הרמב"ם הוא כמו ריש לוקיש שמותר. תוספות כמו רבי יוחנן שאסור. כן, אבל תוספות בעצמו אומר שהיום הכל מותר. בסדר, לא. למה דור שני עסקה הם לא לוקחים מהם?
אז רש"י אומר, כי שמח שמתפטר, כי זה המתקלקל אצלו. רש"י אומר, תמיר וכלי שמצריך שאין מסקיים, מסקיים והוא למוח. נכון. כן. משפחה שהולך להתקלקל. שמח שמקבל כסף. לא רש"י משמע. מה רש"י אומר? זה המתקלקל אצלו, נכון? בסוף יש כן, אבל אמנם זה לא מסתדר לגמרי עם כל הזה, יש כן, הגמרא תמיד מדברת על זה שמוכר הוא העצוב בעצם, למרות שבסחורה זה לא ככה. נכון, בפירות הוא שמח שהוא מתפטר מזה. טוב, תנא רזית רבי ישי, דבר שאין מתקיים מוכרים להם, אבל אין לוקחים מהם. זאת אפשר למכור, אבל לא לקנות מהם, אולי זה רש"י אומר, על זה כנראה רש"י מדבר, שלא לקנות מהם, כי הם שמחים עם זה מאוד. אבל הוא שמח שהוא מקבל כסף. כן, אבל זה לא... לא משהו שמח שהוא מקבל כסף, הוא שמח שהוא מתפטר בסחורה שהוא מתקלקל אצלו. כן, ואז הוא ילך להודות לעבודה זרה. אם לוקחים מהם. אם קונים מהם, זה סחורה מתקלקלת. ההוא מנועה דשודר לדינורי קיסר נועה לרבי דנסיעה ביום עידוי. רש"י אומר, לא יודע מאיפה רש"י לקח את זה, אבל בעצם זה היה דינר מצורה חדשה שפסל קיסר את הראשונה וגזר על זו. זה המטבע החדש. הקיסר הוציא מטבע חדש עם דיוקן חדש ופסל את יתר המטבעות. איפה רש"י הביא את זה? מה? כן, לא יודע, רש"י הביא פה סיפור שלם שהוא לא קשור בכלל לסוגיה. אבל מה היה פה? הוא נסע ונתן. לא, הוא הביא לו מתנה. לא חומר. לא, מתנה זה כזה חומר שזה מטבע חדש. אם עסק קשור, כי זה ביזנס. לא, הביא לו מתנה. שנייה. כסף הישן כבר אי אפשר להשתמש. בסדר. לכן זה מתנה חשובה. טוב, יום ההנפקה, יום ההוצאה, איך קוראים לזה? בול של יום הזה. לא, first impression קוראים לזה? רושם, לא. first impression זה רושם ראשוני. כן, יום ההוצאה, יום ההנפקה. First day edition, first day... משהו, טוב. טוב, אבי יוסי וריש לוקיש קמי, אומר לי, אם האישה נותנת לאדם חשוב, על זה שהוא קיבל, בדיוק. אבי יוסי וריש לוקיש קמי, אומר, היכי עביד, מה הוא יעשה? אשקלי, עוזילו מוידה, הרי הוא יהיה מבסוט שישראל לקח ממנו מתנה. מה? כן, לא ישקלי, אבי ליבו. אולי הוא יזיק לנו, אומר לרש לוקיש טול. גם אחרי זה עניין של יזיק, אולי סתם אין עניין לעשות איבה. איבה הכוונה שייווצר זה שישנא, אין בעיה, יש בעיה של תוצאה. מי אמר? אני לא... למה? צריך להגיע לזה, אתה לא צריך לבוא וסתם לריב עם מישהו, מה סתם לריב, לייצר מריבות סתם. זה איבו. איבו זה מריבה, זה סתם מסכנה. חכמים מתחילים כל מיני דברים שהוא איבה, מפני שזה סכנה ליהודים. זה לא, אתה צריך למצוא חן ביניהם. אתה צריך למצוא חן, אתה גם לא צריך דווקא לריב. טוב. לא, הוא ייפגע מזה. והוא ילשין ויעשה משהו. בלי שהוא ילך להגיד זה כן אפשר, זה איבו, זה סתם... משום איבו. אבל זו שאלה, כי מהסוגיה לא בטוח ש... פה משמע לכאורה שאולי משום איבו כן יהיה מותר. אומר לרש לוקיש טול וזרוק אותו לבור בפניו. אומר, כל שכן דאבה לאיבו. אלא הוא התכוון כלאחר יד ודקו מיני, לא בפניו, אלא תאבד את זה, ואז הוא יראה ש... אתה לא נהנה. לא נהנית מזה בסוף. מה? לכן עדיף שלא ייקח את זה. מסכן, טוב, להשאילון ולשאול מהן. First day edition. First day edition, טוב. זה כמו שמספרים על אבא של רש"י, אני חושב. שהוא זה מטבע והוא הפיל את זה לים, כי הקיסר הזמין את זה לעבודה זרה, משהו, יש סיפור כזה, לי היה תיאוריה, ביום שישי שנחתנו לפני שבוע ברומא,
גם הרב הראשי נחת שם ביום שישי. איזה אחד? הרב דוד יוסף. ומשום מה אבל הוא נסע לאנגליה לשבת. בער לו לרוץ ביום שישי לאנגליה, אולי אם האפיפיור ידע שהוא שם, הוא ינסה לא יודע, אולי להיפגש, אני יודע מה, הרב של היהודים, הוא לא צריך להסתבך עם הדבר הזה, זה לא, מה הוא מחפש? מה? לא, נסע לאנגליה, סתם, או שסתם היה שם אוכל יותר טוב, גם יכול להיות. באנגליה לא היה אוכל יותר טוב. להשאילם ולשאול מהם, במשנה אמרנו שאסור 3 ימים לפני להשאיל להם משהו ולשאול. בישלם להשאילן, למה דקומר בחלו? ברור למה אסור להשאיל להם, כי הם מרוצים מזה, אבל לשאול מהם, מיעוט הקוממית לו, הרי בכך אנחנו רק ממעטים את ממונם ולא עושים, זה לא עוזר להם שום דבר, אומר אביי גזרה לשאול מהם, עטו להשאילן. אחרי זה הוא יבוא ויגיד, אני השאלתי לך אתמול, תשאיל לי היום, אז אנחנו לא רוצים להגיע לזה. רוב ואומר, כולם משום דאוזיל ומוי דהו, הכל זה בגלל שהוא מודה, כי גם פה הוא שמח שישראל צריך לו. אז זה נותן לו תחושה טובה שהוא עזר ליהודי. להלבותם וללבות מהן, אותו דבר בישלם להלבות משום דקומר בחלו, אלא ללבות מהן, מה היום הרבה הגזרה ללבות מהן, עטו להלבותם. רוב ואומר כולם משום דאוזיל ומוי דהו. לפורען ולפרוע מהן, שזה שוב לפרוע את ההלוואה או לקבל מהם פירעון, אותו דבר בישלם לפורען משום דקומר בחלו, ברור שאתה לא רוצה לפרוע להם חוב, כי הם מרוצים אלא לפרוע מהם, לקבל מהם חזרה מעוט ממית לו, הרי אתה מוציא מהם כסף, אומר אביי גזרה לפרוע מהן, עטו לפורען. רב אומר כולם משום דאזיל ומוי דהו. ואתה כבר שואל למה הוא לא אומר את מה שאמרנו במשנה, שזה שמחה לאחר זמן. במשנה כבר אמרנו שאתה יודע מה שחולק, יש שמחה לאחר זמן, טוב, תצריך. למה צריך את 3 הדברים האלה במשנה להגיד לנו? שמחה לאחר זמן, אבל זה לא עכשיו, בחג הוא לא יודע, זה כבר אחר. אבל המשנה כבר השתמשה בסברה הזאת של דאוזיל ומוי דהו. הכוונה שהשמחה לאחר זמן, הכוונה כנראה ולכן הוא מודה. אחרת אין... ופה משמע באמת בגמרא שלכאורה בסופו של דבר הסיבה היא הרווחה. הגמרא לא אמרה האם זה הרווחה או לפני עיוור. אבל כאן משמע שבאמת העניין הוא הרווחה. וצריכה. ניתן לשאת ולתת עמהן, אם זה העניין שרק משא ומתן למכור ולקנות משום דקומר בחלו ואוזיל ומוי דהו. אבל לשאול מהם דמיעוט קוממית לו, שפיר דומה. הייתי אומר שאפשר לשאול ואיתן לשאול מהם משום דחשיב ולמילסה. חשוב לו שהיהודי נצרך לו ואז אילו מוידה. אבל ללבות מהן צער בעל מאיסלהו, שהוא צריך ללבות, זה דבר שמצער. אומר טוב לא יהדרה זוזה, הוא אומר לעצמו אני לעולם לא אקבל את הכסף חזרה, אז לכן אולי גם אם אנחנו, אז לכן הייתי חושב שרק הלוואה, הייתי חושב שההלוואה מותר, אבל היתר אסור. ואיתן ללבות מהן משום דקומר בעל כורחם מפרנה, ואז מי האוזיל ומוידה, אבל ייפרע מהן דתו לו יד רזוזה, שלעולם הוא לא יקבל חזרה את הכסף אם אנחנו תובעים ממנו את מה שהוא חייב, אין יצר איסלה ולא יאוזיל ומוידה, לכן צריך את כולם, זאת אומרת זה לא יזו אבזו בכל המקרים האלה. רבי יהודה אמר נפרעים מהם, למה? מפני שמצרו לו, וענו לו חכמים שהגם שהוא מצרו עכשיו שמח הוא לאחר זמן. משמע פה לכאורה שהדיון ביניהם זה האם שמחה לאחר זמן זה נחשב לשמחה נקודתית או לא, האם כאשר אין שמחה אבל התוצאה היא שמחה, האם הזה עצמו זה כבר נחשב למשהו שהוא בעייתי או משהו שהגוי יודע עליו או לא. שאלה מתי יהיה שמחה, מתי יודע. ודאי שהשמחה היא אחר כך, אבל השאלה אם זה שיש שמחה אחר כך באותו מעשה למרות שזה מעשה קשה ולא נעים הוא כבר מודה, או שזה כבר נחשב למעשה שמח. הוא לא יודע אם זה עכשיו שמח. לא, הסיבה שהוא שמח עכשיו זה בגלל שהתוצאה היא תוצאה שמחה של לאחר זמן, שהוא לא חייב, הוא הוריד לעצמו מהראש משהו. ולייסה לרבי יהודה אף על פי שמצר עכשיו שמח ולאחר זמן, באותן כתוב במועד קטן, רבי יהודה אומר, אישה לא תסוד במועד, אסור לשים סיד על הפנים במועד, היו שמים סיד, וזה היה נשאר כנראה כמה ימים, ואז היה עושה את הפנים אדומות או משהו כזה ליופי, אז אם היא עושה את זה בכל המועד, היא סובלת בכל המועד, זה משהו שהוא לא לצורך המועד, ורק אחר כך היא שמחה עם זה. מפני שניגולו לה, היא תהיה יפה אחרי החג. למה? כי זה גנאי, כי כל עוד זה עליה היא מצטערת, אבל הוא מודה רבי יהודה בסיד שיכול לקפלו במועד,
אם במועד יכולה להוריד, למה? שתופלתו במועד היא יכולה להשתמש בזה, אף על פי שמצרה עכשיו, שמחה היא לאחר זמן, היא תהיה שמחה במועד אחר כך, אז לכן מותר לה גם יום ראשון במועד, בשביל שביום השני שלה במועד היא תהיה שמחה. אז רואים שרבי יהודה סובר ששמחה שלאחר זמן זה כן נחשב לשמחה, אבל זה עדיין במועד. נכון, אומר רבי נחמן בר יצחוק, הנח להלכות מועד דכולו מיצר אחשוב ושמח לאחר זמן. גם כשמישהו שוחט או מבשל או מכין, כל מה שעושים במועד, העבודה עצמה היא הוא מיצר והתוצאה הוא אוכל, כן, ולכן מותר. אבל לגבי פירעון, אולי הפירעון עצמו לא יגרום לו להודות לעובד כוכבים. רבינו אומר עובד כוכבים לעניין פירעון לעולם מיצר, הוא אף פעם לא תכנן להחזיר, אז ברגע שיוציאו ממנו את הכסף הוא לא אומר לעצמו ירד ממני עול, אף פעם לא היה לו עול, כן? מסניסן דלא יקרא רבי יהושע בן קורחו דתניא רבי יהושע בן קורחו אומר, מה זה? כן, הוא נפל עם זה, אז ברגע שהוא שילם, הוא מבחינתו הלוואה זה לא על מנת להחזיר. מסניסן דלא יקרא רבי יהושע בן קורחו דתניא רבי יהושע בן קורחו אומר, מלווה בשטר אין נפרעים מהם, רבי יהושע בן קורחו עושה הבחנה, אם זה מלווה בשטר ובזמן ובתקופה ושיש יכולת לתבוע את זה מהגוי, אז אין נפרעים מהן. למה? כי הוא יהיה שמח להוריד את העול הזה מהראש שלו. אבל מלווה על פה נפרעים מהן מפני שהוא כמציל מיודון, אבל מלווה על פה שאני מפחד שלא יהיה אפשר לגבות ממנו, ודאי ובוודאי שאין חשש שהוא יודע על זה לעבודת כוכבים ואפשר. זו שאלה, כי משמע פה שהאתר הוא בגלל שמציל מיודון, אז זה עניין של ההפסד של היהודי או עניין של מה שהגוי הזה יעשה. ורש"י משמע, אבל רש"י משמע באמת רגע, לא רש"י, איפה ראיתי? כותב פה שיהיה כסף אצל יהודים, זה בא ביחד, בגלל שזה זה באמת, זה מחלוקת ראשונים פה, מה קורה אם הגוי יהיה כן שמח אבל בשביל היהודי זה יהיה מציל, האם מותר לו אסור? זאת אומרת במקום שיש הפסד בעצם מציל מידם, אתה מקבל את הכסף. כן, השאלה היא אבל מה זה גורם, האם זה אומר שבגלל זה הוא לא יודע כי הוא לא תכנן לשלם ובעצם זאת נפילה בשבילו, או שגם אם הוא יודע זה לא משנה, אבל אם אתה מציל מידם זה מותר. הם לא מתחשבים המציל מידם משמע שכן זה הצלה. זה מצווה בפני עצמה להציל מידם. אתה קוראים שהולך טוב, יוסי רבי יוסף אחורי דרב אבא ויוסי רב אבא קמי דרב הונא ויוסי וקאמר הלכסק רבי יהושע בן קורחו והלכסק רבי יהודה. הלכסק רבי יהושע בן קורחו עוד האמורון שבפירעון של עובדי כוכבים בעניין מלווה בשטר אין נפרעים מהן אבל מלווה על פה נפרעים מהם, והלכסק כרבי יהודה תתנן, זה בעזרת השם אנחנו נראה מחר לעניין מה הוא אמר הלוכה כרבי יהודה. אחר זמן לא, רבי יהודה אחר לגמרי, לא קשור בכלל לסוגיה.